בואו נעשה עול קניות. זאת החולצה של קומי. חמודי. הדבר הבא זה הכוס המהממת הזאתי עם נצנצים וציפורניים. מוס. לחוץ. ולא אלוברה. טוב, והדבר האחרון זה נעליים מאדידס. ונעליים של אדידס, כן, אדידס. סמבה כאלה יפות. לבנות עם פספרות. ומרגיש לי ששכחתי משהו. העגילים. העגילים של סטיץ'. זה כזה יפה, נכון? כמובן, עצם. במקום ממון ללכת.